על הנושא של סדר במחשבות. איך לעשות סדר במחשבות. כדי להצליח במשהו, צריך לחשוב בצורה מסודרת, אתה לא חושב בצורה מסודרת, אתה לא מצליח להתארגן, לא מצליח לזה. עכשיו השאלה היא, זה איך לחשוב בצורה מסודרת. עכשיו, הבעיה היא שכל פתרון שנביא, כדי לעשות אותו גם צריך להיות מסודר. אומרת, לדוגמה, כדי לחשוב בצורה מסודרת, לשם כך אתה צריך לאכול נכון. בצורה מסודרת. אבל כדי לאכול נכון, אתה צריך לחשוב גם להיות מסודר, כדי שתוכל לאכול נכון. או כדי לחשוב בצורה מסודרת, אתה צריך שיהיה לך הרגלי שינה מסודרים. איך אני יכול לאכול שינה מסודרת? אבל אני לא מסודר בכלל. לכן, יש פה בעיה רצינית. או, כי בעיקרון, כל תשובה שלא ניתן, כדי להגיע אליי, אתה גם צריך להיות מסודר. נגיד לדוגמה. סדר בחיים תלוי בכך שאין לך ביטחון עצמי. ומה תלוי שיהיה לך ביטחון עצמי? בזה שהמחשבות שלך יהיו מסודרות. אבל אם לא מסודרות, אתה צריך לך ביטחון עצמי כדי שתוכל לחשוב בצורה מסודרת. השאלה למה להיות מסודר? לא, בהנחה שאתה רוצה להיות מסודר. אל תהיה מסודר. נכון, הכי פשוט אל תהיה מסודר. עכשיו, בהנחה שאתה רוצה להיות מסודר. בקיצור, יש פה לופ. עכשיו, הלופ הזה נכון לגבי כל הדברים. איך להיות אמיתי על ידי שתהיה זה, ואיך זה על ידי שתהיה אמיתי. תמיד זה חמיך חוזר על עצמו. עכשיו, השאלה היא איך יוצאים מהלופ. שזאת בעצם מהות השאלה. כאילו, זה נכון לגבי כל השאלות. התשובה היא, יש פה כמה תשובות. התשובה הראשונה אומרת, אל תצא מהלופ, זה טוב שאתה בלופ. זו התשובה הראשונה. התשובה השנייה אומרת, זה גרוע שאתה בלופ, אבל אין לזה פתרון כי אין לך בחירה חופשית. נכון, גרוע מאוד שאתה בלופ, גרוע מאוד שיש לך אי הבנות, תסבוכים, נכון, זה מאוד גרוע, נכון. כי הראשון אמר, זה לא גרוע, זה אפילו טוב. השני אמר, לא, איך אני אגיד, אפשר להגיד, תראה, זה מאוד טוב. אפשר להגיד, זה לא משנה. אבל זה טוב כי יש יותר עניין, כי יש על מה לדבר, כי יש משמעות לחיים, אפשר למצוא מה טוב בזה. כי אם לא היה לך שום בעיות, לא היה לך צרכים, לא היה לך רצון, לא היה לך שאיפות, זה טוב שיש לך, יש לך אתגרים, יש לך, זה טוב. פרספקטיבה נמוכה יותר, או נמוכה יותר שונה. שונה, שונה. פרספקטיבה שונה אומרת, מה זה משנה שיש לך תסבוכים בחיים? בסדר, אני חושב שזה גם בסדר, זה לא טוב, לא רק, שאלה את זה. פרספקטיבה נוספת אומרת, זה שיש לך תסבוכים בחיים בחוסר סדר בראש המחשבות, זה מאוד גרוע, אבל אין לך בחירה חופשית. מה אתה יכול לעשות? אתה רובוט. כשהחליטו להפסיק לסובב אותך, הפסיקו כשהאו מבחוץ יעשה פוס יש את אלה שהטייסים, וגם אלה שעפים לחלל, יש את הג'י, את הכוח הג'י שמופעל עליהם, שאז מכניסים אותך, מפעים לסובב אותך. המתקן הזה. בדיוק, עכשיו, המתקן הזה שמסובבים אותך, אין לך הרבה מה לעשות. כאילו, מישהו צריך בחוץ לעשות אותך. סטור. כי כשאתה שם, אתה כאילו, בכלל, אתה יודע שאתה קיים, אז זה, אבל אין לך הרבה כאילו, אתה לא יכול רגע לצאת לחוץ, אתה יכול לצאת על הכפתור, כי אין לך... חוסר מי. כאילו, מה שאני בא לומר, אם אתה סובל מחוסר סדר, מחוסר זה, מחוסר משהו, נכון, אתה צודק, באמת זה בא מאוד קשה, ואין לו פתרון, אין לך בחירה, מה תעשה? המציאות לא רוצה, ככה יגיד לך שאתה... מצב שאתה חושב שכן יש בחירה. עכשיו רגע, מה יש עוד לא? כי קודם רציתי את כל הזה, ועכשיו הייתי, עכשיו... זה מקביל לך שאתה פרספקטיבות שאמרת. לא, בסוף תמצא שזה מקביל להכל. לדוגמה, מה שאמרתי עכשיו, זה הצד של הכי רע. זה גם רע וגם אין לך בחירה. אבל אם אתה תבין שזה כל כך רע, זה כבר לא יהיה לך רע, כי אתה לא תהיה קיים. כאילו, בקצה האחרון, אם זה יהיה לך כל כך רע, אם אתה באמת תבין שאין לך בחירה ובאמת תבין שזה רע, אז אתה תתייאש לגמרי, ואז כבר לא יהיה לך רע. כאילו, זה תמיד, כדי שיהיה לך רע, אתה צריך שיהיה לך קצת תקווה. תבין, התקווה אחראית לכך שיהיה לך רע. אם יש לך תקווה, תקווה גם לרע. בדיוק. עוד לא התייאשנו. כאילו, אם היית קוטש אותנו לגמרי, היינו אומרים, יאללה, אנחנו עם ככל העמים. אבל עוד לא עבדתי כבר אתנו, אולי נצליח להיות עם מיוחד, אור לגויים. אז תמשיך, אין בעיה. יש לנו זמן. בכל מקרה, יש פרספקטיבה שאומרת, כזה דבר. אם אתה רוצה לשנות משהו, אז זה נכון, כאילו, גם מהצד שאין לך בחירה. בוא נלך על הצד שאין לך בחירה, וגם ממנו נראה מה הפתרון. תראו, מהצד שיש לך בחירה, אין שאלה. כי יש לך בחירה, תשנה. תתאמץ, תרצה, תשנה. אוקיי, זה גם אין שאלה. אבל אני רוצה להביא פה משהו יותר. אני רוצה להביא פרספקטיבה שאומרת, נכון שאין לך בחירה, נכון ש-99.9% אין לך בחירה, אבל לפעמים יש לך בחירה. מה זאת אומרת לפעמים יש לך בחירה? זאת אומרת, אלוהים, שזה בעצם
מי שאתה באמת, הוא רודן, שעושה ככל עולם רוחו. הוא אומר, אני עכשיו רוצה שהבן אדם הזה ילך לשם. הוא אומר לך, תקשיב, קום, לך לשם, אתה קם, הולך לשם. אתה לא יכול לעשות שום דבר. אבל בעיקרון, יש פה פרספקטיבה חדשה שאני רוצה להביא אותה, שהמציאות, שזה בעצם האני הגדול, מסיבות כאלה ואחרות, הוא בעצם מתייעץ עם הישות שנמצאת פה בתוך החלום, ושואל אותה, לאיפה את רוצה שאני אוביל אותך? אז את אלוהים כאילו מתייעץ איתך, הוא אומר, לאיפה את רוצה שאני אוביל אותך? איזה חיים את רוצה? עכשיו, ואם את מראה לו שאת רוצה את משהו מסוים, הוא יוביל אותך לשם. תראי לו שאת רוצה משהו אחר, הוא יוביל אותך למקום אחר. זאת אומרת, בוא נגיד, הוא יותר מתחשב בך. ואם באמת תרצי, הוא יביא לך את מה שאת רוצה. אם באמת תרצי את הדבר. מה, להאמין לך לזה או? לא, אני מסביר, אני מסביר את זה. ברור שאני מסביר את זה. וכן, תאמין לי, למה לא? מה לא בדיוק? תאמין לי. אבל כבר האמנת לזה וזה לא עובד? כן. אז בואי עכשיו, אני אראה לך שאת לא מכירה את מה שאני רוצה להגיד. את מכירה, אבל את לא מיישמת את זה. אני אראה לך את הכיוון, את מתבוננת בדבר. הרעיון הוא שמסיבות כאלה ואחרות, לפעמים בן אדם חווה שיש לו בחירה חופשית. עכשיו, שאלת המפתח זה מה אתה עושה כשאתה חווה שיש לך בחירה חופשית. זאת שאלת המפתח. זאת אומרת, אם אין לך בחירה חופשית, אין שאלה. השאלה היא זה כשיש לך בחירה חופשית, האם אתה מנצל אותה עד תומה או לא. כי אם לדוגמה נגיד בן אדם אומר, אני נגיד רוצה לקום לעבודה בזמן. לדוגמה אומר, אני רוצה לקום לעבודה בזמן. והוא אומר, קשה לי, לא יכול, לא יכול, לא יכול, לא יכול. אוקיי, אולי אין לך בחירה. מה לעשות? המציאות חזקה ממך, לא נותן לך לקום. השאלה היא, ולפעמים אתה מרגיש שאתה יכול לקום, מה אתה עושה אז? זאת שאלת המפתח. כי אם אתה תנצל את הבחירה החופשית שלך עד תומה, אתה בעצם תעשה הצהרת כוונות מול המציאות. כאילו המציאות אומרת, אין בה, אני עכשיו לא מתערבת, מה אתה רוצה? אוקיי, אם אתה אומר, תראה, מה זה משנה, בכל מקרה אני כבר לא קם לעבודה, אז זה היה לי, בוא נמשיך לישון. אז המציאות אומרת, רגע, אני חושב שהוא לא כל כך רע מזה שהוא ממשיך לישון, כי נתנו לו בחירה, והוא לא משתמש בה. הוא ממשיך לישון, אוקיי, שמשיך לישון, אז אם נרצה אנחנו משנה לו, אם אנחנו נשאיר אותו. למרות שאני אחדד יותר מזה, אם אתה ממשיך לישון, זה סימן שזה מה שאתה באמת רוצה. אם אתה חווה שיש לך בחירה, ואתה עדיין ממשיך לעשות את מה שאתה אומר שאתה לא רוצה לעשות, סימן שזה מה שאתה רוצה, ואז זה מתחזק לך עוד יותר. בסוף זה מה שאתה רוצה. ברור זה מה שאתה רוצה, נכון? זה תמיד מה שאתה רוצה. השאלה אם אתה רוצה את זה 100% או לא. עכשיו, מה שאני בעצם מנסה לחדש, זה שכשאתה מרגיש... מה? מי רוצה לקום? אז אל תגיד שאתה רוצה לקום לעבודה בזמן. אתה צריך לקום לעבודה בזמן. מה את רוצה לדוגמה? משהו שאת רוצה, אבל לא מצליחה. מה את רוצה? אני רוצה, יש לי... רשימה... לא, לא, יש לי כמה דוחות שאני צריכה לעשות לעוד שבועיים, ואני צריכה... כמה מה? כמה דוחות לכתוב. צריכה לשבת לכתוב דוחות? אה, דוחה את זה. אני דוחה את זה, וזה הולך לבוא לי בפחות. אוקיי, בואי... אני רוצה לעשות את זה כבר כמה זמן, ואני רוצה לקום מוקדם בשביל לעשות את זה, ללכת למשרד ולעשות את זה, ובגלל שאני יכולה לבחור את השעות העבודה שלי, אז אני... כמה ב-8:30 הסנוז הראשון, וב-10 אני יוצאת מהבית. תראי, אני מנסה לחדש משהו פשוט. אני מנסה להגיד משהו פשוט. אם יש פה, איך התחלנו את כל הסיפור, יש פה סוג של לופ. כדי להיות מסודר, אתה צריך להיות מסודר, כדי להיות ביטחון עצמי, אתה צריך שלך ביטחון עצמי. כאילו, כשביטחון עצמי אתה צריך משהו שהוא מביא למשהו, זרוק למשהו, בסוף חזרנו לביטחון עצמי. כאילו, אין לזה ביטחון. עכשיו, מה שאני בא לחדש פה, ושלפעמים יש לבן אדם חוויה של בחירה חופשית. עכשיו, אם אתה תנצל את הבחירה החופשית שלך עד תומה, אתה בסוף תקבל את מה שאתה רוצה. אבל אם גם כשיש לך בחירה חופשית אתה לא מנצל את זה, אתה בעצם אומר, אני לא באמת רוצה את זה. זה הכוונה. זאת אומרת, אם אתה תעשה את ה-100% שלך, אתה תקבל את מה שרצית. אבל אם אתה עושה אפילו 99%, ויש לך עוד טיפה יכולת לעשות, ואתה לא עושה, אל תתפלא שאתה לא מקבל. עכשיו, מי מחליט אם אתה יכול לעשות או לא? אתה. זאת אומרת, מי מחליט אם אתה עושה את ה-100% או לא? אתה. מה הכוונה אתה? אתה אומר שאם אדם לא קם בוקר, זה גם כן המציאות החליט על המדע, כזה אמרה לו. זה בהתחלה, לא, לא, שכח הכל. מסביר מחדש. כן. אני מביא טריק
איך להצליח להשיג מטרות, איך לשנות הרגלים, איך לשנות המציאות, לא משנה מה שאתה רוצה, איך תלביש מה שאתה רוצה לקבל. אם פעם אחת אתה מרגיש, אולי אני בטר על הסיגריה הזאת, אם פעם אחת אתה יוצא מהאוטומט שלך ואתה מסתכל על סיגריה, אתה אומר, אולי הפעם אני לא חייב אותה, ואתה מחזיר אותה, אתה מייצר איזושהי חוויה שיכולה להגיד. כן, כן, זה מובן. לא חוויה, הרבה מעבר. כי אתה כאילו, דוגמה, מי שיחליט לך אם תעשני או לא, זה יהיה אלוהים. מי שבסוף יקבל את ההחלטה אם תעשני או לא, זה אלוהים. אבל לפעמים אלוהים בודק מה את רוצה. כאילו הוא עושה איתך מה שהוא רוצה, אבל לפעמים הוא גם שואל אותך מה את רוצה. עכשיו, אז ביום יום הוא אומר, תעשני, תעשני. זאת אומרת, לא רוצה להשני, לא יכולה. יש לך יותר הגיוני מזה שאלוהים בודק אם את רוצה או לא? כי קשה לי לקבל את ההסבר. כן, כן. אלוהים זה רק מילה ציורית. הכוונה היא שמה שקורה לך בחיים, זה כפוף למה שאת רוצה שיקרה לך בחיים. אז יש פה כאילו טייס אוטומטי וטייס עדני. רגע, להסביר את זה אתה יכול גם? למה מה שיקרה לי בחיים כפוף לרצונות שלי? מי אני? תקשיבי. מי שמחליט לך מה את עושה בחיים, זה המציאות. יש מציאות, היא אומרת, תרצי זה, תעשי זה, תלכי זה, הגיוני לך. יש מציאות, יש מנגנון, שהוא מחליט לך מה לעשות. שכי בכל המציאות היא שיוצר נבואת הרצון? את חלק ממשהו ענקי, שזז ימין, זז שמאלה וזז בתוכו, זה הגיוני לך? הרצונות, מחשבות, תחושות, רגשות, זה הכל תזוזות בתוך האין סוף תמודתיות, אה? עכשיו, אם היית מבינה את מה שאני אומר עד הסוף, לדוגמה, אם היית מבינה, והיית חובה שאת בכלל זה זה... שאין לי בחירה. זה לא עד הסוף. אם היית מבינה אותי עד הסוף, לא רק שאין לך בחירה, שגם אין לך שום ישות. מי זאת? סתם כיסא. אין לך איזה ישות, את לא משהו בפני עצמך בכלל. אז היית אומרת, אני מתכוון את זה אני, ואז אין שום שאלה בכלל. אוקיי? עכשיו, מה שקורה אצלך, שאת אומרת, לא, זה לא אני, אני לא צריך לשחף. זה אני, ואני חלק מי. זה לא אני. זה לא אני. זה אני. בסדר? עכשיו, מי שמחליט לך, את הבורג במערכת. מי שמחליט לך לאיפה לזוז, זה המטוס. הוא יטוס ימינה, את כבורג, זה יטוס ימינה, יטוס שמאלה, הוא יושב, יפה. עכשיו, מה שאני מנסה לומר, זה שלמרות שאת הבורג קטן במערכת, לפעמים, מסיבות כאלה ואחרות, שאפשר להסביר הרבה הסברים למה מסיבות כאלה ואחרות, לפעמים הפיקוד עובר אליך, לחלקיקי רגעים. הפיקוד עובר אליך. למה הפיקוד עובר אליך? כי מצד האמת, אתה בכלל אלוהים. אז לפעמים אלוהים לא מצליח לצמצם את עצמו, ואז כאילו הכוח של ההחלטה שלו בכלל נמצא אצלך במקום שיהיה אצלו. כי בהיבט מסוים אתה עצמך בכלל אלוהים, ולפעמים האלוהים שבך מתגלה, אוקיי? בוא נגיד גם.